תעשה לה ככה. ביי. ביי. וואי! עכשיו. אח שלי מתחתן, יש לו לכל חתונה. אח שלי מתחתן, יש לו לכל חתונה. ושאני חיכה לעשות הנכונה. ושאני חיכה לעשות הנכונה. טוב, יונתן ומרסל, אנחנו אוהבים אתכם ושמחים נורא שאתם מתקדמים. במיוחד בזמנים כאלה, הנקמה הכי טובה של עם ישראל זה חיים חדשים וחתונה וילדים חדשים, וזה בדיוק הזמן לעשות את זה, ובעזרת השם שתקימו בית ועם המון שמחה ובריאות והצלחה, ותצליחו בכל מה שאתם עושים, והמון אהבה,
ואנחנו מחכים לכם פה בישראל עם תינוק. וואו. או תינוקת. גם טוב. יונתן ומרצל, מרצל את חלק מאוד ותיק בתוך המשפחה, את איתנו הרבה שנים, חלק מהמשפחה כבר מזמן, עכשיו זה רק משהו פורמלי, לא כזה משנה, אבל מאוד בכיף. אנחנו מאוד שמחים שאתם שם ביחד, ואנחנו כאן בעצם שומרים על המקום שלנו, גם בשבילכם, ואני באמת מאחלת לכם חיים טובים, חיים שמחים, מגיע למשפחה שלנו כולה בשורות טובות, ומעכשיו באמת דיר באלק, רק בשורות טובות. אמן, חתונות, אמן, אמן. ילדים, אמן. ועוד חתונות, אמן. ועוד ילדים. אמן. אנחנו אוהבים אתכם, מחבקים אתכם, עם ישראל חי! אמן. יונתן ומרסל, אני מאחל לכם המון מזל טוב לרגל הוודינג, שתהיו מאושרים, שמחים. מרסל, פנייה אישית אלייך, אני כבר התחתנתי עם מישהי מהמשפחה, אני רוצה להגיד לך, good choice, very good choice, מזל טוב. יונתן ומרסל, מזל טוב, אני מאחלת לכם שתהיו שמחים ומאושרים, ושיהיה לכם טוב ביחד, ותהנו בחתונה. ושיהיה לנו רק בשורות טובות. אמן. אמן. אמן, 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 אמן. נשיקות. ומלא במבה.